אם הייתם קונים מכונית ב-1899, היו לכם שלוש אפשרויות עיקריות לבחור מהן. יכולתם לקנות מכונית מונעת קיטור, שמסתמכת באופן טיפוסי על דוודים מונעים דלק, אלו יכלו לנסוע לכל מרחק שרציתם, בהינתן ורציתם גם לקחת איתכם מים נוספים לתדלק, ולא היה אכפת לכם לחכות 30 דקות עד שהמנוע יתחמם. באופן חלופי, יכולתם לקנות מכונית עם מנוע מבוסס בנזין. עם זאת, מנוע הבערה הפנימית בדגמים האלה דרש הנעה מסוכנת בעזרת מנואלה, ופלט רעשים חזקים וגזי אגזוז מסריחים בזמן הנהיגה. אז האפשרות הטובה ביותר הייתה כנראה השלישית, רכב חשמלי מונע סוללה. המכוניות האלו היו מהירות להנעה, נקיות ושקטות להפעלה, ואם חייתם במקום עם גישה לחשמל, קלות לתדלוק בלילה. אם זו נראית כמו הבחירה הקלה, אתם לא לבד. עד סוף המאה ה-19, כמעט 40% מהמכוניות האמריקאיות היו חשמליות. בערים עם מערכות חשמל מוקדמות, מכוניות מונעות חשמל היו חלופה פופולרית ואמינה למתחרים שמדי פעם התפוצצו. אבל למכוניות חשמליות הייתה בעיה אחת גדולה, סוללות. סוללות מכוניות מוקדמות היו יקרות ולא יעילות. הרבה ממציאים, כולל תומאס אדיסון, ניסו לבנות סוללות שאגרו יותר אנרגיה. אחרים אפילו בנו תחנות החלפה באזורים עירוניים להחליף סוללות ריקות בכאלו שטעונות. אבל הפעולות האלו לא היו מספיקות כדי לאפשר לרכבים חשמליים לבצע מסעות ארוכים. ובמחיר כפול ממכוניות מונעות בנזין, הרבה לא יכלו להרשות לעצמם את הלוקסוס. באותו זמן, גילוי נפט הוריד את מחיר הבנזין, והתקדמויות שנעשו במנועי בערה פנימית הפכו אותם למושכים יותר. מתנאים חשמליים הסירו את הצורך במנואלה ידנית. משתיקי קול עשו את המנועים שקטים יותר, ותושבות מנוע מגומי הפחיתו את הרטיטות. ב-1908, פורד שחררו את המודל T, מכונית בנזין זולה באיכות גבוהה, שלקדה את דמיון הציבור. עד 1915, אחוז המכוניות החשמליות על הכביש צנח. במשך 55 השנים הבאות, מנועי בערה פנימית שלטו בכבישים. חוץ מרכבים למטרות מיוחדות, מכוניות חשמליות לא היו בנמצא. עם זאת, בשנות ה-70, הגאות השתנתה שוב. הדאגות של ארצות הברית בנוגע לזמינות של נפט והתעניינות מחודשת במקורות אנרגיה חלופיים, ומחקרים משנות ה-80 שקישרו פליטות מכוניות להרפיח בערים כמו לוס אנג'לס, עודדו ממשלות וארגונים סביבתיים לשקול מחדש רכבים חשמליים. באותה נקודה, חברות מכוניות עברו עשורים בהשקעה במנועי בערה פנימית, בלי להקדיש משאבים לפתור את בעיית הסוללות בת המאה. אבל חברות אחרות פיתחו סוללות יותר ויותר יעילות כדי לתת כוח לגל חדש של אלקטרוניקה ניידת. עד שנות ה-90, סוללות ניקל מתכת היברידיות חוסות היו בשוק. ואחריהן במהרה סוללות ליטיום יון. יחד עם מנדטים רגולטוריים של קליפורניה להפחתת ההרפיח, ההמצאות האלו הציתו גל קטן של רכבים חשמליים חדשים, כולל מכוניות היברידיות. מכוניות היברידיות הן לא באמת רכבים חשמליים, סוללות הניקל מתכת שלהן בשימוש רק כדי למטב את היעילות, של מנועים שורפי דלק. אבל ב-2008, טסלה מוטורס המשיכה הלאה, ולגדה את תשומת לב הצרכנים, יצרני המכוניות והרגולטורים עם רודסטר מונעת ליטיום יון. הרכב החשמלי לגמרי הזה יכל לנסוע יותר מ-320 קילומטרים על טעינה בודדת, כמעט ומכפיל את השיא הקודם. מאז, מכוניות חשמליות השתפרו מאוד במחיר, בביצועים, יעילות וזמינות. הן יכולות להאיץ הרבה יותר מהר ממכוניות ספורט מונעות בנזין, ובזמן שלדגמים אחדים עדיין יש מחיר קנייה גבוה, הן חוסכות באופן אמין לנהגים שלהם כסף בטווח הארוך. כשממשלות מסביב לעולם התמקדו בהאטת שינוי האקלים, רכבים חשמליים היום מצופים להחליף מכוניות בנזין לגמרי. בנורווגיה, 75% ממכירות המכוניות ב-2020 היו מכוניות חשמליות. ומדיניות כמו מנדט אפס פליטה של קליפורניה והסטנדרטים האירופאיים האגרסיביים של פליטות פדח העתו דרמטית את ההשקעות במכוניות מונעות בנזין בעולם. במהרה, מכוניות חשמליות יחזירו את מקומן על הכביש וישאירו את הבנזין במראה האחורית.
מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם עוד לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.